הישג לממשלת עיראק במלחמה נגד דאעש, אחרי שהשתלטה בהצלחה על מרבית חלקיה של פלוג'ה, העיר הראשונה שכבש הארגון הקיצוני. הממשל מנסה עכשיו בסיוע כוחות הקואליציה להחזיר את השליטה גם על העיר הגדולה מוסול, כפי שמדווח יובל קינג. قد وعدنا بتحرير الفلوجة وقد عادت الفلوجة الى حضن الوطن منصورين ان شاء الله ابطال זאת תמונת הניצחון שרצו בבגדד להציג לעולם. הצבא העיראקי במרכז פלוג'ה מחזיר לידיו את השליטה על העיר מאז כבש אותה ארגון המדינה האסלאמית דאעש לפני יותר משנתיים. אבל כמו תמיד עם דאעש, זה לא היה קל. אף שרק כמה מאות מלוחמיו הופקדו על העיר, הם הצליחו להרוג עשרות מחיילי הצבא העיראקי במסגרת מבצע צבאי מורכב שנמשך כמעט ארבעה שבועות. רק אתמול הוכרעה לבסוף המערכה. العدو بدا الانهيار فقد القياده والسيطره على يعني على مقاتلي اكثر مقاتلين بداوا يهربون قسم منهم تم قتلهم بالضربات الجويه وخلال اشتباك القريب مع القطاعات نتوقع خلال الساعات القادمه انهيار كامل في صفوف العدو الى شتوى العراق لو اساسات لوحده لاורך كل الدرب سيبقوا الامريكانيين يؤذ هدرخه وبعكار سيو عسكري بتكيفات من الاوير وبنيقود لعمدت المشتر ببغداد بواشنطن لو ممهرين لورخ على المجمر ISF forces have entered the city. They are in control of a portion of the city. I think it's too early to say all of the city. ולא רק האמריקנים בתמונה, אלא גם האיראנים. מיליציה עיראקית שיעית הנתמכת על ידי איראן ושמה ההתאספות העממית, תרמה תרומה מכרעת לשחרור העיר. עם זאת, המשך שיתופה רק מחזק את ההשפעה האיראנית בעיראק. לא בכדי הגיע לפלוג'ה קאסם סולימני, מפקד כוח קודס האיראני, האיש הממונה על כל המערך הצבאי של איראן מחוץ לאיראן. ובתווך האוכלוסייה, סונית ברובה, שמצד אחד ברחה משלטון האימים של דאעש, אך מנגד עשויה כעת למצוא עצמה קורבן למעשי טבח והתנכלות מצד המיליציות השיעיות. والله داعش دمرنا جوعنا اهلكنا ارعبنا خلى الرعب بقلوب جهاننا واولادنا يجون ياذون يعتقلون الرجال يعتقلون الشباب يضربون ياذون كيت ممشيخ צבא עיראק לעבר היעד המרכזי שחרור העיר מוסול שבה חיים כמעט 2 מיליון תושבים וגם היא נמצאת בשליטת דאעש שם אין ספק המערכה תהיה קשה ומורכבת הרבה יותר